נו, מצאת משהו? למה את לא עונה? הייתי באיזה. מוכנה? אני סומכת עליכם שתעשו את הדבר הנכון ותבחרו בשינוי. כי העיר הזאת היא העיר שלנו בדיוק כמו שהיא העיר שלהם. אוקיי, מצוין, רואי. בואי ניקח 5 דקות הפסקה. כנראה שכחה שמקליטים אותה. זה היה בקבצים שאלמה לא הספיקה לערוך. שחתיכת. אני עזרתי לה כל הדרך. אני לא תכננתי להצביע לה. איזה מפגרת אני. אני גם מפגרת. אני לא יודעת עם מי הסתבכה עכשיו. יו, איזה מזל שבסוף לא סיפרתי לה כלום. אבל כן שאלתי אותה על פרוטוקול שטרן. תגידו, יש לכם לוח פה? מה זה? מסתבר שיש פה רחוב ממש קרוב, שקוראים לו רחוב שטרן. אני לא בטוח אם זה קשור לפרוטוקול, אבל זה בינתיים מה שמצאתי. טוב, נסתפק בזה עד שנדע מה הפרוטוקול הזה אומר. אוקיי, חברים, אז ככה. לולי רוצה את התוכניות של הבניין. בנוסף, היא גם עובדת עם הקבוצה שמחפשים אצלנו בבית משהו בחסות גושן, שמהרגע שאיתן היה אצלו וריחח על דין, נעלמו עקבותיו. אז היא דיברה עם גושן בטלפון. לחטוף את הילדים שלך, היא דיברה על דין. כנראה שהקבוצה שמעת ההקלטה. בגלל זה הם רדפו אחרי אלמה, בגלל זה העלימו אותה. ועוד משהו שאנחנו יודעים זה שלולי בטוח רוצה להיות ראש העיר כדי להפעיל את השטרן הזה. אז הדבר היחיד שמקשר בין הקבוצה לפרוטוקול ולבניין... זה לולי. לולי יודעת הכל. היא גם יודעת ששמעת על הפרוטוקול. איך ששאלתי אותה על זה, היא שלחה אותי להביא את השמלה שלו. ומהניסיון שלי, בשנייה שאנחנו מראים קצת ידע, אז... משתיקים אותנו. בדיוק. טוב, בואו נראה מי מחכה לי עם השמלה שלו.